שמי אליאן, ולמה שאני עושה אני קורא הכל בראש מסיבה פשוטה. זה לא חשוב מה החושים שלנו קולטים, מה שחשוב זה איך המוח שלנו מתרגם את זה. אבל הדבר החשוב ביותר, אל תאמינו לאף מילה. המופע כבר התחיל. מה הקוד שלך? 9696. בתוך הלימון יש משהו. לא נכון. רק את השם שלו, שוב. אלכס! אני בשוק! אלכסנדר! כן! זוכרים שאני כתבתי פה משהו לפני? אני רוצה שתראו. היה לי כיף גדול איתכם!